היי, מה נשמע? איזה כיף להיפגש אחרי כל החגים, אחרי חודש ככה של המון הפסקות וחגים ודיליים. אנחנו בתחילתו של חודש מאי. קודם כל מזל טוב לכל השברים, בשורות טובות, ווואי, באמת אני שמחה להיות פה, התגעגעתי המון. אני ורד, מי שלא מכיר אותי, אני פותחת בקלפי אושו וטארוט ותקשור, ייעוץ, הכוונה. זהו, אז בואו נתחיל. היום אני ככה עשיתי פתיחה בחפיסת הטארוט וגם באושו, להבין באמת מה בתוך תוכו באמת מרגיש אלייך. ואם את טועה, אם הוא נפגש עם איזה מישהי אחרת, אז אני יכולה להגיד לא ולא ולא. יש פה איזה מישהו שהוא רציני כלפיי, עלה לי גם פה מזלות תלה ועקרב, דגים, סרטן. הוא רוצה אושר איתך, הוא רוצה לבנות את האושר הזה, הוא רוצה למגנט את זה. הוא לא רוצה גם מנגד למהר את הדברים ואת הסיטואציה. זה גבר שהוא חושב מאוד מאוד בהיגיון, הוא מאוד לוגי, הכל לאט לאט, גם מזל בתולה. הוא גם אחד שאוהב להיות לבד, הוא אוהב להיות עם עצמו, הוא אוהב את עצמו, אבל איתך הוא מרגיש שהוא איכשהו יכול להכיל את הסיטואציה, להכיל אותך ולהכיל אותו איתך. זה לא, הוא גבר מאוד בררן, מאוד פיקי, הוא לא ילך ויזרום עם כל אחת. אם אתה גבר אז תהפוך את זה, כמובן הפריסה מתאימה לשני המינים. הוא באמת באמת מתגעגע אלייך, הוא גם מאוד עצור ברגשות שלו. יש לבחור הזה שלך בעיה עם מערכת יחסים, בהחלט כן, למרות המחשבות השליליות שלו על קשרים, על מערכות יחסים, איתך הוא מרגיש שזה משהו יכול להיות אפשרי. הוא רציני כלפייך, יש לו איזה בעיה של שליטה, הוא בן אדם שתלטן, הוא אוהב לשלוט על הסיטואציה, יש לו גם הרבה אגו, הוא too much, גם למרות כל זאת קנאי לך. איתך אני יכולה להגיד לך, יקרה שלי, שהוא הצליח להוריד את חלק מהמגננות באופן יחסי אליו. הכל זה או באופן יחסי. אני גם שאלתי אם הוא סיים איזה קשר עם מישהי שהיה לו על מנת להיות איתה. כן, זאת אומרת, לחלק, בגלל שזו פריסה כללית, אז לחלקכן הוא אכן סיים את הקשר במלואו, ולחלקכן הוא הוריד מינונים, אוקיי? זה אפשר גם לבדוק באופן אישי. הוא פשוט מחביא את הרגשות שלו ממך, הוא חולם עלייך. יש לו בעיית שליטה, שוב, זה עלה לי פה הרבה מאוד בתקשור, מה שאני גם רואה ומרגישה פה. הוא גם מרגיש איתך קשר טלפתי וזה מפחיד אותו. הוא מרגיש שהוא מכיר אותך מהעבר, הוא מרגיש שאיתך את מביאה לו את המזל. לצערי הוא גם גבר שמצד שני גם קצת מושפע מהסביבה ומקשיב לדעותיהם של אחרים, אבל אני יכולה להגיד לו שהוא באמת עצוב. כשאתם לא בתקשורת הוא עצוב, הוא מתגעגע אלייך. יכול להיות פה גם מזל אריה, קשת, שור, תאומים. זהו, יש פה משיכה מאוד גדולה, יפה שלי, הוא נמשך אלייך. אולי גם הייתה נסיעה, תהיה נסיעה. הוא מתנהג גם כאילו כלום לא נוגע לו, אבל בתוך תוכו הוא מאוד מפחד לאבד אותך. שוב, זה גבר עם המון המון שליטה, הוא גם תקוע בעסקים שלו בכסף, זה גם סוג של בריחה. הוא דחה לא מעט ודוחה עדיין נשים או אנשים, אמרתי הוא גבר בררן. זהו, זאת הפריסה המסכמת להיום, ואלה המזלות שעלו לי. זה לא אומר שזה לא מתאים גם למזלות אחרים. זהו, יפים שלי, יפות שלי, אהובים, אהובות, זאת הפריסה של היום. אוהבת אתכם מלא. אם מישהו רוצה משהו יותר ספציפי, אתם מוזמנים או מוזמנות לשלוח לי הודעת וואטסאפ 0508-644-666. אני בטוחה שאוכל לעזור לכם, למקד לי, שתראו את האור בקצה המנהרה, מה הצעד הבא שנכון לך לעשות, מה הצעד הבא שלו שהולך להיות בקרוב. הוא חדש, כל אחד והסיטואציה שלו.